שבוע טוב ומבורך. עצרנו שבוע שעבר שיחות מוסר לרבי חיים שמואלביץ, מאמר צדיק ה', אני חושב שרלוונטי גם לעכשיו. שלושה קושיות שואל רבי חיים שמואלביץ, שלושתן בסוף מתחברים לחג מתן תורה. שאלה ראשונה, אומרת הגמרא, תלמוד ירושלמי סנהדרין פרק ח' הלכה ז', הגמרא שם מדברת לעניין בין סורר ומורה. צפה הקדוש ברוך הוא בין סורר ומורה, למרות שעכשיו אין בידו עבירות דאורייתא, הוא לא הקשיב להורים וכדומה, אכל כמויות של בשר ויין, בית הדין פוסקים עליו דין מיטה. למה? צפה הקדוש ברוך הוא שסוף זה עתיד לגמור נכסי אביו ואימו, הוא עתיד להיות גנב ולגמור את הנכסים של אבא ואימא שלו. זה א', ב', ויושב לו בפרשת דרכים ומקפח את הבריות והורג את הנפשות. הוא יהיה בן אדם שיציק לאנשים ועד כדי כך יהרוג, הוא יהיה מחובר למאפיות והוא יהפך לרוצח. אם זו הדרך שלו, הוא בסוף יהיה רוצח. וסופו לשכח את תלמודו. ואמרה תורה, מוטב ימות זכאי ועל ימות חייו. עכשיו אני שואל אתכם, שואל רבי חיים שמואלביץ, התורה מעידה, למה אנחנו הורגים אותו עכשיו? כי לפי הדרך שהוא הולך, הוא בעתיד שלו, התורה רואה וצופה שהוא בעתיד שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, הוא יהיה גנב, אנס ורוצח. אז אני מעדיף, מה זה מעדיף? עדיף שימות עכשיו זכאי, זה טוב לו לנשמה שלו, בסוף כל מה שבאנו כאן לעולם זה בשביל, אנחנו כאן פרוסדור בקרת הטרקלין, לבוא למעלה כמה שיותר מתוקנים וקרובים להשם יתברך. עדיף לו לבוא למעלה שימות עכשיו כשהוא עדיין יחסית זכאי, מאשר להישאר כאן בעולם הזה עוד כמה עשרות שנים, לגנוב, לרצוח, והוא יעלה למעלה מזכה איזה גנום יהיה לו. אז עדיף ימות זכאי ועל ימות חייו. עכשיו אני שואל אתכם, לא מספיק שהוא יהיה גנב ורוצח, זה לא מספיק סיבה שהוא ימות, שעדיף שימות עכשיו זכאי ולא חייו, אלא צריך עוד סיבה, שמשמע שבלעדיה זה לא היה מספיק. הוא גם עתיד לגמור נכסי אבי ואמו, הוא גם עתיד ויושב לו בפרשת דרכים ומקפח את הבריות והורג את הנפשות, ורגע, יש עוד נקודה. וסופו לשכח את תלמודו. אם לא היה בסופו לשכח את תלמודו, אם הוא היה גנב ורוצח, אבל זוכר מה שהוא למד, היה בסדר, תשאיר אותו. תשאיר אותו. כיוון שהוא יהיה גנב ורוצח והוא גם ישכח את כל מה שהוא למד, עדיף שימות עכשיו. זאת אומרת, המדד בסוף הוא בן אדם גנב ורוצח. האם עדיף שימות או לא, האם הוא חייב או לא, תלוי אם הוא ישכח את תלמודו. שאלה ראשונה, מה נכנס פה לשכח את תלמודו? לא מספיק שהוא יהיה גנב ורוצח? זה כתוב בירושלמי, סנהדרין פרק ח' הלכה ז'. הבאנו ירושלמי. שאלה שנייה, ברכות י' ז' עמוד א', וסוטה כף א', בואו נראה גמרות דומות, תודה רבה. ברכות י' ז' עמוד א', שואלת הגמרא, נשים במה זכיין? נשים במה הן זוכות לחיי העולם הבא? מה הזכות שהן יגיעו למעלה? מה? יפה, אז אני עכשיו, לפני שאנחנו מקריאים את המשך הגמרא, אני, יש לי המשך משלי. נשים במה זכיין? הלכות בן אדם לחברו. הן מחויבות בדיוק כמו הגברים. כל הלכות שולחן ערוך, החמישי, וגם מה שכתוב בתוך ארבעת החלקים על הלכות בן אדם לחברו, אישה שנזהרת מגזל. נשים צדיקות בעבודה שלהן לא מוכנות להדפיס נייר אחד לצורכי הבית, כי גונבים את הדיו. איזה נשים. נשים צדקניות, כל הלכות בן אדם לחברו, כל פעם שהיא מחלה לחברה, שהיא לא פגעה בה, שהיא מכניסה אורחים, מבשלת לעניים, דואגת, תורמת. מה זה נשים של היום, הסמינרים, מלאות? קודם כל נשים במזרחיין, כל הלכות בן אדם לחברו. אני מדברת על תחיית המתים, תעל אורות עליך. יפה. דבר שני, אומרות תהילים כל היום. לפי הרמב"ן, גם מצוות עשה שהזמן גרמה שהן לא מחויבות, אם יעשו ילן על זה שכר. אז בזה הן זוכות. וכל מצוות עשה שבן אדם למקום שאין הזמן גרמה, יש להם המון זכויות. אומרת התורה, יפה מאוד לכל הזכויות, אבל התשובה לשאלה במה זכיין לחיי העולם הבא, במה זכיין, שני תשובות. א', ששולחות את בניהן לתלמוד תורה, ב', שמשדלות את בעליהן לשבת עם תלמידי חכמים וממתינות להן. הבעל יודע, הוא יושב לומד טוב 9 עד 1, מחכה לו ארוחת צהריים נחמדה, אז כיף לו, אז הוא לומד טוב, מחכות להן שיחזרו מבית המדרש, שחכה להן אישה יפה, מטופחת, לא חשוב להתאפר ולהתלבש לאירוע. חשוב כשהבעל מגיע הביתה לראות יפה, ולחכות עם ארוחת צהריים יפה, בזה הן זוכות. אז שוב שואל רבי חיים שמואלביץ, התשובה היא מה שאתה אומר,
יש להן המון המון זכויות, המון המון זכויות, לא. מה שיחיה אותן לתחיית המתים, מה שייתן להם חיי העולם הבא, זה דווקא השליחות הזאת, לא משהו עצמי, אלא השליחות ששולחות את בניהן ומצפות לבעליהן ומשדלות אותן שיהיו בין לומדי התורה. באותו רעיון הגמרא בסוטה כף א', לא ניכנס שם לכל המסע ומתן עד שהגמרא מגיעה לסוף, הגמרא בסוטה כף א', מדברת על אשת איש שזינתה, והיא שואלת משמע שם שיש זכות שמחזיקה לה שלוש שנים. הגמרא מביאה כל מיני רעיונות של מצוות, אבל עבירה מוחקת מצווה, עבירה מוחקת מצווה. בסוף מוזיקה הגמרא שמה שמחזיק אותה זה זכות התורה. איזה זכות תורה? ששולחת את בניהן ללמוד תורה ומשדלת ומצפה לבעליהן שיחזור מבית המדרש. זכות התורה לשלוש שנים מחזיקה לה וגוברת על העבירה, עד כדי כך תגבר ותחפר לה על העבירה כלא הייתה על העבירה של אשת איש. לא כל המצוות, אלא דווקא זכות התורה. זה כבר כאן בעולם הזה, זה כבר לא לעולם הבא. אומר רב חיים שמואלביץ בשני מילים, זכות התורה. אומר בן סורר ומורה ירדת תורה לסוף דעתו, שכיוון שהוא גם ישכח את תלמודו, אז הוא אף פעם לא יחזור בתשובה. אבל אם הבן סורר המורר הזה היה קובע עיתים לתורה, היה מגיע לשיעורים, היה לפחות זוכר את מה שהוא למד, דואג לו לשכוח, לומד מדי פעם, גם אם ראית בן אדם שעושה את כל העבירות שבתורה. אבל אם יש לו קביעות עיתים לתורה, ייתכן בעזרת השם והוא ישוב בתשובה. אז זה לא סיבה להרוג אותו עכשיו חייב ולא זכאי, כי זכאי ולא חייב, כי מי אמר שהוא יהיה חייב? בעזרת השם התורה שלו תחזיר אותו למוטב. וראינו אנשים ש... אם כיוון, התורה מבארת לי, אומר הירושלמי ככה, כיוון שזה ברור, צפה הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בעצמו צפה, אומר הירושלמי, כיוון שזה ברור שהוא יהיה גנב ורוצח, פלוס, ישכח את תלמודו, אז אין סיכוי שהוא יחזור, אז תהרוג אותו עכשיו. אבל לולי הפרט הזה שהוא היה שוקח את תלמודו, לא יודע אם ודאי, או ייתכן מאוד שיחזור, אז לא הורגים אותו עכשיו. הצפה הקדוש ברוך הוא, שהוא ודאי הולך להיות גנב רוצח, זה בתנאי, בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע גם עוד דבר, שהוא גם ישכח את תלמודו. הוא כל הזמן יהיה עסוק בלהיות סורר ומורה, בלא להקשיב, בלא לשמוע, אני מעל החכמים. עוד מעט נראה אם נספיק גמרות, שהבעיה הכי גדולה היא שאנשים, אני יותר חכם מהחכמים. אני יותר חכם, צריך להבין, דע מה למעלה ממך, אנחנו לא רואים את הכל, אנחנו עדיין בתוך השביל, בתוך המבוך, ואנחנו לא יודעים בדיוק מתי לפנות ימינה, מתי שמאלה. והתורה הקדושה ותלמידי החכמים, הם רואים, יש להם עיניים מלמעלה. והקדוש ברוך הוא דרכם מעביר לנו מסרים, לך לכאן, ואחר כך לכאן. למרות ששמאלה נראה לך, מרחיק אותך מהיד, בסוף יהיה ימינה. יש יד. ואנחנו לא רואים את היד. המסילת ישרים מביא את המשל הזה. אבל יש מעלינו מי שרואה את היד. ומי שמעל כולם זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שהוא רואה. והוא כאן צפה. אבל למה הוא צפה שזה יהיה הסוף? בתנאי שיש גם את הפרט השלישי, שהוא גם ישכח את תלמודו, אז ממילא הוא ימות. אבל בן אדם שעדיין מחובר לתורה, וזה אותו דבר אצל נשים בברכות י"ז עמוד א', מי שיש לו טל תורה, טל תורה מחיה, הוא מטר גשם, יש לו עונות. יש עונות שיורד גשם, יש עונות שלו. טל יכול לרדת כל השנה, לא תלוי בעונות. מי שיש לו טל תורה מחיה, התורה היא נצח. התורה היא חיים נצחיים. העולם הזה עם כל המושלכות שלו נברא ל-6,000 שנה וכדומה, אבל הוא לא נצחי. התורה היא נצח, ובשביל להישאר לעולם הבא, בשביל להישאר משהו שממנו נקום לתחיית המתים, צריך את הטל הזה של התורה. והתורה היא הדבר היחיד שהוא נצחי כאן בעולם הזה, שהוא מעין עולם הבא, שהוא נצחי. התורה והשבת, התורה היא נצחית. וכיוון שהיא נצחית, אז לאנשים יש המון זכויות, ועל הכל הם תקבל לשכר, הקרן קיימת לעולם, פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, אבל מה שיחיה אותן לעתיד לבוא זה זכות התורה. זכות התורה זה הדבר היחיד שמחיה את האדם לעתיד לבוא, בשביל זה הוא בא לעולם. וכבר אמרנו, הקדוש ברוך הוא, המקום מתאווה לישראל שיהיו עוסקים בתורה. לא כתוב שיקיימו מצוות שיהיו לומדים, זה אותו, שיהיו עוסקים בתורה. הקדוש ברוך הוא מתאווה לעסק התורה, מתאווה לשמוע את הקול, קול יעקב שמצפצף בבית המדרש, ולכן הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו ומחזיק אותנו, כי זה התענוג שלו, לשמוע אותנו יושבים ועוסקים בתורה. ולכן בבן סורר ומורה, רק בגלל התנאי הזה, לא מספיק שיהיה גנב ורוצח, צריך גם שהוא ישכח את תלמודו, ולכן עדיף ימות עכשיו זכאי ולא אחר כך חייב, כי אם הוא ישכח את תלמודו אז הוא לא יחזור. הוא לא יכול לחזור. ב', הגמרא בברכות י"ז עמוד א', למה נשים במה זכיין? יש להן המון זכויות, כן, אבל מדובר כאן, כפי שאמרתם, על הטל תורה שיחיה אותן לנצח, חיי נצח זה בזכות התורה הקדושה.
באותו הדבר סוטה, מה מחזיק לה ומוחק? עבירה יכולה למחוק מצווה. אבל מה לא נמחק? מה נשאר לנצח? זכות לימוד התורה. זכות לימוד התורה. למדתי ממנו, המורי זקני הרב יצחק ידידיה פרנקל, אומר ככה, בפרשת בחוקותיי, כף זין, תת זין, והיה ערכך לפי זרעו. הוא אומר, איך להעריך בן אדם? לפי הזרע שלו. תעריך בן אדם לפי מה יצא ממנו. הוא עצמו יכול לשחק אותה בחוץ. יכול לשחק אותה ראש ישיבה גדול, מה שנקרא, עם כל הפוזה, יכול לבוא להביא שיעור, איזה מפולפל. אבל אם הוא לא אישיות כבירה, אם הוא לא יודע לעבוד דוגמה אישית בבית שלו, חוזר מהישיבה ישר, יש בעיה לפעמים, דווקא תלמידי חכמים, כל היום בבית המדרש. בבית, מה הילד רואה? כשאבא מגיע הביתה, אז הוא עושה את הטלפונים על הכמה לירות שצריך לסדר בחודש, ועל הרואה חשבון, ועל הקומבינה של המשכנתא ושל הארנונה, את זה הילד רואה בבית. אז ילד רואה שאבא מגיע הביתה, מה מעניין אותו? ישר תביא לי את הנערת, בוא נתעסק עם הכסף. הילד רואה שאבא מגיע הביתה, מה מעניין אותו? לנוח, כי הוא אחרי סדר א' ארוך, והוא לפני סדר שני ושיעור בלילה. אז הילד רואה אבא ישן. אבא מדבר כל היום בטלפונים על כסף, כי הוא לא מדבר על זה כשהוא בכולל. אז לפעמים זה הילד גדל. ודווקא הילד של אותו יהודי, שנמצא 9 שעות ביום במשרד, עובד לפנסתו, הכל נחמד. אבל כשהוא מגיע הביתה, מה הילד רואה את אבא? יושב בסלון, קבוצה, לומדים 5 חברים אורחיים, כי כל היום הוא עובד, אז צריך בערב ללמוד חברותה. אז יום 5 לומדים אורחיים. וכל יום הוא יודע שאבא רץ עם הגמרה הגדולה שלו, עם הגמרה הכחולה לשיעור דף היום, היא מקדים שעה לפני התפילה, כי מיד אחרי התפילה הוא רץ לעבודה, הוא עובד 9 שעות, הוא צריך עוד בזמן. והילד רואה, הרי כשאבא בעבודה הוא עושה את כל הצורכי העבודה שלו. כשהוא בבית, מה הוא עושה? אז הוא מתקשר לרב, יש לו איזו שאלה בהלכה מעניינת. אז הוא מתקשר לארגן עוד פעם איזה שיעור מחדש. אז הילד רואה שאת אבא מעניין התורה והמצוות. אז צריך לדאוג, לעבוד דוגמה אישית. יש עניין דווקא ללמוד בבית, או להזמין את הילד לכולל שיראה איפה אבא. לעבוד דוגמה אישית. לעבוד דוגמה אישית לילדים. ולפעמים הבן אדם כלפי חוץ נראה לך הכי טוב שיש, בעצות הוא יודע, יש אנשים יכולים להיות אפילו ריקים מעצמם, אבל עצות לכולם יודעים לתת. יכול להיות שעצות טובות. אבל הילדים זה לא מספיק עצות. הילדים רואים איפה אבא נמצא. אי אפשר לעבוד עליהם. הם מזהים איפה מעייניו של אבא. וזה לא המדד כמה שעות הוא לומד ביום, אלא איפה ראש מעייניו. קריטי לו שהילדים שלו יצאו תלמידי חכמים. קריטי לו שבבית יהיה אוכל כשר, שישמרו על קלה כבחמורה, ושישמרו על הלכות צניעות, או קריטי לו דברים אחרים. אך, אם חלילה לא נהיה, תוך שנה בחופשה, בשוויץ, השם ישמור. לא אמרתי שבעיה לנסוע. הילד רואה מה קריטי לאבא, ומה צריך עושים. הילד מזהה מה קריטי. ולכן, והיה ערכך לפי זרעו. איך אפשר להעריך את הבן אדם, לדעת את הערך האישי, לא לפי אורך הזקן ולא לפי אורך החליפה. להעריך אותו לפי הזרע שלו. כתוב בראשית כ"ג ב', ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויבוא אברהם, הספיד את אשתו. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. תנחומה וירא, מהיכן בא? מאיפה הוא הגיע? ויבוא אברהם, מה זה ויבוא? ויספיד אברהם. ויבוא, מהיכן בא? מהר המוריה בא. זה המדרש. מהיכן בא? מהר המוריה בא. מה זה משנה מאיפה הוא הגיע? מה זה מעניין אותי? ויבוא, התורה רומזת לי, אומר המדרש, תנאים. מהר המוריה. מה זה משנה מאיפה הוא הגיע? איפה הוא היה רגע לפני? ויספיד אברהם. בעלה, מורנו ורבנו, מכובד, בהספד, דברי תנחומין לרעייתו. מה זה משנה מאיפה הוא הגיע? שרה, עם 3 המצוות שקשורות, עם ענן קשור באוהל, וברכה בישא, ושרה אמנו היה לה אשל, איזה הכנסת אורחים, ושרה באוהל, וכמה צניעות היא שומרת. אבל כשהוא בא להספיד אותה, מה היה הדגש? מה הנקודה שעניינה את אברהם יותר מכל? מהר המוריה, שהיא גידלה בן כמו יצחק, שהיה הראשון בהיסטוריה שמסר את עצמו כקורבן לקדוש ברוך הוא. אנחנו כל בוקר פותחים, מי שפותח אחרי ברכות השחר בעקדת יצחק, וזה מה שמזכירים לקדוש ברוך הוא בראש השנה, להזכיר, תרחם עלינו בזכות יצחק. אנחנו קיבלנו כבר בגנים, ולכן היום כבר יותר קל ליהודי למסור את נפשו, ואנחנו מחויבים ובכל נפשך לכוון שתהיה מוכן למסור את נפשך בהשם. אחרי שיצחק השריש את זה אצלנו בגנים, זה נהיה יותר מציאותי. אבל יצחק הוא זה שהתגבר על עצמו והשריש לנו בגנים, כבר היה בן 37 בפשטות, ששייך למסור את עצמך, ממש להקריב, כל כולי באתי לכאן רק בשביל לשרת את הקדוש ברוך הוא. אז אם עכשיו אני צריך להיות קורבן, צריך להיות קורבן. אז מהיכן בא? כמה חסר, היו לה
זה כמו הגמרא של נשים במאי זכיין. לא מדברים, הוא לא בא להספיד אותה מהאשל שהן היו עושות אברהם מגייר את הנשים ושרה את הנשים, ולא מהזכות הברכות שהיא נתנה לכמויות של נשים, והצניעות והנה שרה באוהל. מאיכן הוא הגיע להספיד אותה? מה הנקודה שעוררה אותו באספד? תמיד באספד אומרים כל המעלות, אבל יש איזו נקודה מיוחדת. מה היא הנקודה שמשם אברהם אבינו הגיע להספיד אותה? מהר המוריה. היא גידלה בן כמו יצחק. רק עם אישיות כזו גדולה עמד אברהם ואמר לכל הקהל הקדוש. רק עם אישיות כזו גדולה כמו שרה אימנו יכל לצאת כזה בן שהניג הנהגה ראשונית בהיסטוריה להקריב את נפשי למען הקדוש ברוך הוא. אולי כבר סיפרתי לכם פעם, אבל מאוד תפס אותי. שמעתי זה ממש לאחרונה. מאוד תפס אותי. נדמה לי שמעתי זה מהרב יעקב שייש, נדמה לי. מנהל חיידר בפלטבוש. בפלטבוש מנהל חיידר בארצות הברית, 600 תלמידים. 30 שנה כבר הוא מנהל חיידר. דיברנו על זה פעם? לא יודע. 30 שנה כבר הוא מנהל חיידר. והוא אומר שני תלמידים, תאומים, בערך כיתה ו' ז', לא היה לי דבר כזה. לא היה לי דבר כזה. מנהל לפעמים משקיע. מהרגע שיוצא חג סוכות, הוא חודשיים משקיע באיזה מסיבת חנוכה מעניינת התלמוד תורה. הוא מקבל על זה תודה. אולי מההורים, אולי מהמלמדים. אנשים עושים טובה שבאים, אוי, זה לא מסתדר לי, זה בדיוק בלילה שיש לנו גם את זה, סבתא איזה מסיבה. ילדים יודעים להגיד תודה למנהל שירגן להם אירוע, הם לא חושבים על זה. הוא אומר, יש שני ילדים, אחרי מסיבת חנוכה, האחים הללו, יורדים אליי למשרד, למחרת בבוקר. המנהל, תודה רבה, ניכר את ההשקעה וכל כך נהננו במסיבה. איך ירדת לפרטים? כמו זה אותם ילדים שכל השנה, על כל דבר, והם נגיד תודה אחרי תיאור שנתי. המלמדים רבים באיזו כיתה הם יהיו, כי הם אומרים הם משכינים שלום בכיתה. אוהבים אותם, תמיד יש איזה ילד חלש, מסכן, דבר ראשון מושיבים אותו ליד אחד משני האחים הללו. משהו אומר, אצילות, עמידות. המנהל לא התאפק והוא החליט להתקשר לאמא. ולשאול, זה שאלות לאמא, לא לאבא. ולשאול אותה, מה עשית בבית? מה עשית מיוחד כל כך? אומרת לו, כבוד המנהל, אם אתה רוצה לשמוע את הסיפור שלנו, אני מבקש ממך שני התחייבויות. א', שאתה לא זורק אותם מהתלמוד תורה, מה פתאום, אותם אני אזרוק? רגע, תתחייב. ב', שאתה יושב כשאני מספר. היא אומרת, שני הילדים שלנו, התאומים שלנו, של בעלי ושלי, אין לנו אחריהם ואין לנו לפניהם, זה שני הילדים שלנו. הם גויים. גויים! מה זאת אומרת גויים? לא בדיוק גויים. מה הם עושים בתלמוד תורה? כתובות י' א'. כתובות י' א'. בעלי ואני התגיירנו, וגם הם, ברית מילה וטבילה, כשהם היו קטנים. ואומרת הגמרא, שלפני בר מצווה ישאלו אותם, בית הדין ישאל אותם. תרי"ג מצוות? או מספיק לכם שבע מצוות בני נוח? גם גוי חייב בשבע מצוות, אלא לא פתול לגמרי. תרי"ג מצוות או שבע מצוות בני נוח? היא אומרת, בעלי ואני בלחץ אטומי. כמה אנחנו מגדלים אותם, בר מצווה קרובה מאוד. כבר הזמנו אולם וכבר שלחנו הזמנות. ובדרך לאולם קבעו לנו, אפילו לא 9-2 בצהריים, קבעו לנו בדרך לאולם, אנחנו הולכים עם הבגדים, עם הכל, לעצור בבית הדין. והשאלה תישאל, תרי"ג מצוות או שבע מצוות? אולי ישאלו את שתיהם ביחד, אולי אחד-אחד בנפרד. זה לא משנה שיש תאום. תרי"ג מצוות או שבע מצוות? זה בעלי בלחץ, ואני בלחץ אטומי. לא יודעת למה, קשה לי להגיד שהם יגידו שבע, אולי הם יגידו נחשוב על זה. תן לנו שבוע, אנחנו ביחד לומדים חברותא, מתייעצים, לומדים לבר מצווה ביחד. תן לנו לחשוב על זה, נתקס את זה אחד עם השני, ילדים גדולים ומאוד בוגרים בנפשם. מה אנחנו עושים? לחשוב על זה. וואלה, שבע מצוות, נהיה אנשים טובים, נהיה אנשים נחמדים, אבא ואמא, אל תדאגו, אנחנו נהיה איתכם לאורך כל הדרך, אבל... תרי"ג, בוא, נשמע לי מפחיד, ילד בן 13, תרי"ג, 313 חיובים או שבע, עדיף שבע. אז זה אומר שכל הפיצות ברחוב נוכל לאכול, לא רק את האי הפינתית. בסדר, נו, אולי הם יבחרו בהם ילדים. בעלי ואני הלכנו והתייעצנו והגענו, נסענו כמה שעות טובות מתוך מדינת ניו יורק והגענו ליהודי מבוגר שאמרו לנו, הוא מיוחד בחינוך, מיוחד, הלכנו על הטופ של הטופ, מיוחד בחינוך, והוא אמר לנו, אנשים חושבים, שמע בני מוסר רביך, ואל תיטוש תורת אמך, אנשים חושבים שהתפקיד של ההורים, מהרגע שהילד נולד, לא אחר כך, זוג התווכח, ילד בן שנתיים, הוא תנאי קצת, זרק אוכל, יודע, שם משהו לא יפה, האבא נתן לו מכה, אמא אומרת לו, מה, הוא בן שנתיים, כבר לחנך אותו? הלכו לרב חיים, קניאבסקי, שאלו אותו מי צודק,
האם זה גיל שכבר צריך להתחיל לחנך או עוד לא? בן כמה הוא? בן שנתיים בסך הכל. מאוחר מדי. צריך להתחיל בגיל אפס. מגיל אפס. לא חלילה לתת מכה בגיל אפס. דוגמה אישית, מגיל אפס. לשון הרע שלא ישמע מגיל אפס. שישמע דברי תורה מגיל שהוא עוד בבטן, ממינוס. היא אומרת, הלכנו מהגיל הקטן, והוא אמר לנו, אנשים חושבים וטועים, שהתפקיד של ההורים הוא להעביר כמה שיותר מסרים. תדע לך שחייבים להמתין בין בשר לחלב של שעות שלמות, ותדע לך שאסור להתפלל ערבית בשבת, כל אחד וההלכות שלו, חלילה מפחות מ-50 דקות אחרי הצאת, ותדע לך שאסור לטלטל בשום מקום, גם לא בבית, כל אחד, להעביר מסרים, מסרים. זה נכון, הוא צריך לגדול על ההלכות וגרסת הדיאנקותא, מה שהוא ילמד ויראה בבית אבא ואמא, בהלכות איסור והיתר ובהלכות שבת, בגיל אפס הוא יזכור יותר. התפקיד של אבא ואמא, הוא אמר, זה לא דווקא להעביר מסרים. ללמוד הוא יכול גם בישיבות את ההלכות וגם אחרי החתונה. זה לא רק להעביר מסרים, זה להעביר את מתיקות התורה. זה להעביר לילד שהתרייג הזה הוא לא תרייג אבנים על הגב, הוא תרייג יהלומים. תרייג יהלומים, כשישאלו אותו תרייג או שבע, ברור שהוא יעדיף תרייג, זה תרייג יהלומים. זה לא רק להגיד, להעביר את המסר, זה לחיות בבית שהתרייג הם תרייג יהלומים. זה לחיות בבית, איזה כיף לבוא עם אתרוג מודר, מצאתי, לרקוד. זה לבוא הביתה ולראות שלא טלפון מהבנק מניח את שלוות, מזיז את האבא משלוותו, אלא טלפון מהחיידר עם חלילה משהו לא חלק, האבא רואה שהילד לא יכול ללמוד, זה מזיז אותו משלוותו, לראות כמה אבא ואמא, רגע, אני בטלפון, קיבלתי 100 במבחן, רק שנייה, איזה, לא, לראות שזה מעל הכל, מעל הכל, לראות שאבא מבחינתו עושה רגע את הפגישה והוא רוצה לשמוע מהילד בטלפון, איך היה מבחן בגמרא, ובאותו בוקר לזכור, לשלוח אותו עם המתק, גמרא, תקשיב, תשקיע, וזה התפקיד, הוא אמר להם לפעמים של האמא יותר מאבא. שמע בני מוסר רביך ואז איתו שתורת אמך, האבא מעביר מסרים, האמא מעבירה תורה. התורה היא אהבת התורה, זה החלק של האמא במתן תורה. להעביר לילדים את אהבת התורה. לכן אנשים זכו במתן תורה, או לפני הגברים, להעביר את אהבת התורה, את המתיקות של התורה. הילד רואה אצל אבא ואמא, ילד רואה וגדל. אם לשמור שבת זה תענוג, זה כיף מחכים, או אין ברירה, מתי יצאת שבת חדשות, השתחררו 4 חטופים, חיים, מתים, ימנים, שמאלנים, אבא בלחץ מצא יצאת שבת, סיגריה, לא. סעודה שלישית הוא מעריך, אבא, מייריב, כיף לנו שבת קודש, המאחרים לצאת מן השבת, הוא ממערים, לבוא, ממשיך, ושבת קודש, ולא רוצה להיפרד, ומחכה לקבל אותה, ומקבל אותה לפני הזמן, ונהנה כל כך בסעודת שבת, וכמה נחת רוח אמיתית. הוא לא רוצה לנייס עם האורחים או עם המבוגרים על השולחן, ועל הדרך טוב, מה למדת פרשת שבוע? מדי ארוך הפעם, תמשיך מחר. הילד מזהה אם לאבא כיף לשמוע את הדברי תורה שלו, אם זה חשוב לו דבר ראשון בסעודת שבת, הדברי תורה של הילד, המתיקות, מתיקות התורה בבית, הוא אמר להם, מתיקות התורה זה הסוד בחינוך. אגב, הם עשו את זה ביתר שאת, ולכן המלמד ראה אצילות אדירה על הילדים הללו, הם אהבו את התורה, הם אהבו הכרת הטוב, הם אהבו להגיד תודה ליהודי, יהודי מלשון הודיה, גם הפעם הודה את השם. אבל האמת היא, שאותם הורים חששו שבדרך לבר מצווה ישאלו אותם בבית הדין, תרייג מצוות או שבע מצוות. ואם הם הורים שבע, יתברר למפרע שהם לא יתגיירו. אבל האמת היא, הבית ימין וראה רחמנה ניצלן הרחוב, לכל הזמן יש ניסיונות. כל הזמן יש ניסיונות, כל דור ודורשיו. והאמת היא שכל הורים אמורים לפחד ולחשוש. כל הורי אמור לחשוש. באיזשהו גיל, אולי זה יהיה ב-13, אולי זה יהיה לפני, אולי זה יהיה אחרי. באיזשהו גיל ייתכן מאוד, לא כל כך מתעסק עם זה, יש כאלה שיגידו זה לא ייתכן, זה ודאי, שיבוא לילד שאלות. האם ימינה או שמאלה? האם בא לי הדרך של אבא ואמא? או בא לי דרך אחרת? יבואו לילד שאלות, פתאום אל רעיונות, פתאום חקירות, ואז מוריי ורבותיי, הוא ישאל את עצמו את השאלה, תרייג או שבע או תרייג או אפס, הוא ישאל את עצמו. לא, אולי אני אהיה איש טוב, נחמד לבריאות, אבל לא. יש גם לא דתיים שנחמד להם, אולי הוא יגיד לעצמו חלילה. הוא לא יודע שלא נחמד להם. הוא יבוא וישאל את עצמו, אז לא בית דין ישאלו אותו, החברים ישאלו אותו. הרחוב ישאל אותו, למה אתה תקוע בישיבה, בוא ברחוב יש אקשן. וההורים צריכים לדאוג לזה.
ואיך הם דואגים לזה מגיל אפס, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. כולנו צריכים להקשיב לאותו מחנך. מגיל אפס מתיקות התורה, אהבת התורה, סדר עדיפויות בבית. זה החלק שלנו במתן תורה. הילד צריך לראות מה חשוב לאבא, לנשום, מה קריטי לאבא, מה מעניין אותו, מה הכי חשוב לו. עשו איזשהו מחקר, אלה מסוג הפלגות האלה שלא אהבו את אחוז החסימה. עשו איזשהו מחקר על צפיפות גורמת להידרדרות לפשע. איפה שגרים מאוד בצפיפות, זה גורם להידרדרות לפשע. טוב, יש בזה היגיון, אני יודע, דירה נעה מרחיבה דעתו של אדם, ילד שחי חנוק, אולי הוא ישתחרר, לא יודע. הם כמובן ישר נפלו על העיר בני ברק, העיר הכי צפופה, אני שומרים הרביעית בצפיפותה בעולם, לא יודע. העיר הכי צפופה, חשבו שהיא יותר צפופה מעזה, אבל אחרי שגילו ששם יש 17 קומות למטה, אז אנחנו מתחרים. העיר הכי צפופה, באו ובדקו, האם זה נכון שיש כאן ירידה לפשע? רצו לראיין, בשביל הכתבה, משפחה בני ברקי. יושב יהודי, ראש כולל, אבא ל-13 ילדים, וניגשו אליו. אולי הוא שמע את זה. הוא בא ושאל את הרב שטיימן, הוא אומר לו, תראי, אני לא רוצה להתראיין לתוכניות, ולא רוצה להיות חלק מזה, אבל באו וניגשו. אמר לו הרב שטיימן, תראה, מסכים איתך שיש הרבה סיבות ללא, אבל אני חושב שאתה יהודי, טוב שתענה להם כן. אם לא אתה תענה להם כן, הם הרי יגיעו למישהו. מכל הקרוב לרבע מיליון תושבים כאן למישהו, הם יגיעו. הם יגיעו למישהו, אולי זה יהיה למישהו שישרת את האינטרסים שלהם, ולא כמוך שיכול לשרת את האינטרסים שלנו. לכן עדיף, אמר לו הרב שטיימן, שתגיד להם כן כדי שזה לא יהיה מישהו אחר. והוא אמר להם אבל כמה תנאים. אתם באים אליי הביתה, רוצים להסריט אותו בבית, אמר, אתם מסריטים אותי, אני מדבר. לא מסריטים את אשתי, צניעות. אשתי לא יראו אותה בטלוויזיה, בכל מחיר. לא משנה שברוך שם היא תהיה לבושה כמו שרר יקר רחל בליאת, לא מסריטים אותה. לא מסריטים, רק אותי. וגם בשעה שהילדים לא בבית, הילדים שלי לא אמורים לראות את זה. בכל מקרה הם לא יראו את זה אחר כך, אין להם, מצד שם לא יהיה להם בחיים גישה לדבר כזה, אבל רק אותי, ואני יכול בבית, נראה לכם את הדירה, איך אנחנו גרים. דירת שני חדרים. בסדר, זוג עם 13 ילדים, שני חדרי שינה. דירת שלושה חדרים זה נקרא. אין לי בעיה, תבואו, תראו הכל דבש, הכל נחמד, תשאלו אותי כמה שאלות שאתם רוצים. לא מכין מראש, תשאלו מה בא לכם, אני עונה. לא רואים את אשתי וגם הילדים לא בבית. קבענו בוקר. הם מגיעים, הוא ואשתו יושבים בסלון, אבל הם התחייבו שלא מסריטים. הוא לא הבין איך שייך הטכנולוגיה הזו היום, שהם באו להסריט אותי בלי מסריטה. הם חשבו אולי רק רושמים מה שאני אומר. אחרי זה התברר לו שהיום זה לא בעיה, יש מסריטה כאן ויש מסריטה כאן. וכמובן שלא הקשיבו לו, מזל שהילדים לא היו בבית, אחרת היו מעלים גם אותם. הסריטו מכל מיני זוויות, אותו ואת אשתו, וראו גם אותו וגם את אשתו מדברים. בסדר, איך אומרים? הם חיפשו אותו כשהיו צריכים אותו, אחר כך שמו עליו פס. והם שאלו אותו. הם שאלו אותו, תגיד לי, איך אתה מסביר? מה זה הצפיפות הזו? זוג עם 13 ילדים, דירה כזו קטנה, איך אתה מסביר את הצפיפות? איך הילדים שלך גדלים טוב? הוא בא ואמר להם, הורי ורבותיי, הוא פעם יצא לו להיות בנתיבות. והוא נכנס לשיעור, שיחה, דרשה, של ראש הישיבה, רבי סוחר מאיר. היה שם ביחד עם הרבא סאלי, רבי סוחר מאיר, אני לא יודע אם זה נכון, אומרים שהמחבלים שהגיעו לנתיבות, הרי לא קרה כלום בנתיבות, זה נס אדיר, תראו אופקים, תראו הסדרות. אומרים שהם ראו בשמיים שלוש דמויות, התפרסם. הם ראו שם את הרבא סאלי, את רבי סוחר מאיר ורב אברג'ל. הקשיב לשיחות של רבי סוחר מאיר, ורבי סוחר מאיר דיבר כך, אומרים את זה בנוסח אשכנז, אני חושב, ביצרות של יום כיפור. ואנשי השרון, מה הם אומרים? שלא יהיה ביתם קבריהם. השם ישמור, דמיינו לכם מפולת. בן אדם יכול להיות שהבית שלו יפך לקבר שלו. ראינו את זה, היה שיטפונות, ואנשים בתוך הרכב שלהם, הרכב נהפך לקבר שלהם. אולי זה גם סוג של בית, אני יודע, מטלטלי דניידי, דלא ניידי. איך זה נחשב, אם זה עבדה כמקרקי או כמטלטלי. שלא יהיה ביתם קבריהם. אמר רבי זוהר אומר, שלא יהיה ביתם קבריהם. שלא תהיה הגשמיות, הבית שלהם, הקבר שלהם. מה הכוונה? אומר, יש אנשים שקמים בבוקר, ומה שמעניין אותם, ומה שמטריד אותם, זה אשרי אדם מפחד תמיד, ההוא בדברי תורה אקטיב. אולי אני לא מתפלל מספיק טוב. מניין של שבע, אני כבר שנה מקפיד עליו, זה נחמד, אבל יש עדיפות בנץ לחבר יום ולילה. לילה ויום. אולי אני צריך עוד שיעור תורה. אולי אני לא מספיק לומד בעיון. אולי אני לא מספיק לומד עם הילדים שלי. אולי אני לא מספיק מכבד את אשתי. אולי אני לא מספיק מקפיד בקשרות. בן אדם, לא רק אולי לא, אלא עם שמחה ורצון, בוא נלמד עוד, בוא נעבור לו לדשם, בוא נעשה עוד חסד, בוא נעשה עוד טוב. יש בן אדם שטרוד, אנשים קמים בבוקר, מסתכלים על הדירה של עצמם,
מתי יהיה לנו כסף ונצפה את הקיר ככה במשהו יפה יותר, שהם דברים מודרניים כאלה, אני יודע, מחורץ, לא יודע. מתי נעבור לדירה גדולה יותר? מתי נראית אותה? מתי נקנה כלים? בוא נזה, יש לו סוס מזהב באמצע הסלון. קודם כל נקנה את המדף. כבר עשינו הכנה, אחונה לתאירה, ואחרי זה אולי יבוא גם הסוס. המטריד אותם הגשמיות שלהם. ואחרי שהם מרוצים מהבית, לא נגמר הרי, הם לא, אף הוא לא מרוצים. אחרי שהם מרוצים מהבית, אז הם עסוקים בבית של החופש. איזה בית חופש יהיה לי, ולאיזה, קודם כל זה מתחיל לאיזה חופשה אני אשא, ואם אני נוסע כל שנה, אולי זה יותר חסכוני כבר לקנות בית נופש איפשהו, ואז מטריד אותם הבית הנייד, הרכב, המשרד הפרטי, וזה לא נגמר. ואז הבית, חשבון בנק, הוא גם, יש כאלה בנקים, נראה לי הלוגו שלהם בצורה של בית כזה, כאילו זה הבית החם שלך, שיהיה כמה שיותר מנופח שם בבית הזה, ושיהיה כמה שיותר חדרים, חסכונות, מניות. מטריד אותם כל הזמן הבית שלהם. הבית, הגשמיות, הבית מסמל האבנים. מה בן אדם משאיר פה בסוף? הוא משאיר את הבית שלו, או הוא משאיר את התורה שלו, את המורשת שלו, את הספרים שלו, את מה שהוא למד, את הקדושה שהוא הביא לעולם, את הילדים שהוא השאיר. הבית לא אומר אחריך קדיש, הילדים אומרים אחריך קדיש. שלא יהיה ביתם קבריהם, שלא יצא מצב שהקדוש ברוך הוא שם אותנו כאן בעולם שצריך לדאוג לגשם, צריך לדאוג לפרנסה, צריך לדאוג לבריאות, צריך להתפנות, צריך לישון, צריך לאכול. שלא יהיה הגשמיות ראש המעיינים והתרדה שהיא בסוף תקבור את הבן אדם ולא תיתן לו להתקדם. שעיקר המחשבה תהיה לרוחניות ולא לגשמיות. שעיקר המחשבה תהיה לרוחניות ולא תהיה הגשמיות, הקבר. כי אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. וככל שהוא יותר עשיר, הוא יותר עני, כי יש לו מנה רוצה 200. אז אם יש לו מיליון אחד, הוא רוצה 2 מיליון. אם יש לו 100 מיליון, מסכן, הוא רוצה 200. הוא במינוס 100 מיליון מהרצונות שלו, הוא הרבה יותר עני. אני מרוד, מינוס 100 מיליון. שלא יהיה ביתם קבריהם. סדר עדיפויות. הוא אומר, וכך אני חי. וככה אני חי, ולא עשו כל היום בלהרחיב ולשפץ ולהגדיל, ואני לא נחמד כל היום לשכנים, כי עוד רגע אני מחתים אותם על הרחבה. אני נחמד אליהם כי הקדוש ברוך הוא ציווה להיות נחמד. ואני לא עסוק בבית שלי, הוא אומר. אבל אני כן עסוק, והילדים יודעים שקריטי לנו בבית שיהיה שמח. קריטי לנו, אם מישהו עצוב, זה מפריע לי. לא מפריע לי אם אני יודע מה, יש הורים יוצא הנשמה עם ילד קשקש על הקיר, זה לא בסדר, צריך לחנך אותו. צריך לחנך אותו, זה מדרך חכמים זהירים עם אמונה יותר מגופם. לא זה מה שמוציא את האבא משלוותו. מוציא את האבא משלוותו עם ילד עצוב. תהיה שמח, לעבוד את השם בשמחה. להשריש בבית שזה תרי"ג יהלומים ולא תרי"ג אבנים כבדים. להשריש, הוא אומר, סדר עדיפות, גם בלי קשר לדת. סדר עדיפות בבית זה להיות שמח, להיות טוב, להיות אוהב, לדאוג לשני, לחשוב כמה שיותר לעשות טוב לשני. סדר עדיפות בבית מפריע לי כשרבים הילדים ביניהם. מפריע לי כשלא מכבדים את המלמדים בתלמוד תורה, שלא מכבדים את ההורים. לאבא מאוד מפריע כשלא מכבדים את אמא, ולאמא מאוד מפריע כשלא מכבדים את אבא. לחנך. הוא אומר, זה ראש מעיינינו. והילדים מרגישים שזה מה שחשוב. ולא אמר אדם צר לי. כמה אנשים חיים בדירות של 600 מטר, רק הבנוי, עוד 800 הלא בנוי, ועצובים כל היום. עצובים. איך אמר הרב אורי זוהר? הוא אומר, תראו איזה גן עדן אני חי. הוא אומר, אני יושב פה. אני עייף, אני לא צריך ללכת למיטה, פה המיטה שלי מאחורה. אומר, כל כך קטן הדירה, היחידה דיור, שאפילו המקרר, אם אני צמא, זה בענפת יד, לא צריך לקום בנפש, הכל קרוב. אומר, מסכנים, אלו גרים לך באחוזות לא נגמרות, צריך שירותים, 10 דקות הליכה. צמא, המקרר שם. היום? אתה רואה, תלמידי חכמים, תורתם מדובבת, לא ידענו. כמה שנים? שיהיה לילול נשמתו בעזרת השם, יחיד בדור, יחיד בדור, דוגמה וסמל למופת, יחיד בדור. יחיד דיבר על הסתפקות במועט, הסתפקות, זה לא שהיה בגלל שחסר כסף, הסתפקות במועט, לחיות כל הזמן, אני בונה את הבית בעולם הבא, לא בונה את הבית בעולם הזה, בונה את הבית בעולם הבא, לא מטריד כל היום הבית. אנשים כל היום מגדלים את הבית שלהם, משפצים, מסיימים שיפוץ ראשון, מסיימים, רק מסיימים וחושבים על השיפוץ הבא, מציאות. כמו כשחוזרים בשדה תעופה, יש את המזלג הזה של הירידות והנחתות, אז כל מיד ההוא שההמראות ונחיתות, הנוחת מסתכל ומקנה בממריא, הוא מתחיל את החופשה, אני מסיים, חוזר לשגרה. אני חושב, אני לא יודע, אם תשימו שם רנטגן, המון המון אנשים, מה עובר להם במוח כשהם יורדים? מתי אני בצד השני שוב? רק סיימו מתכננים את החופשה. בוא נסעת לחופשה בשביל בריאות הנפש, תוכל לבוא ללמוד תורה עכשיו, כמו שצריך, לא בשביל לתכנן את החופשה הבאה. וכל החופשה דנים, מה נעשה שנה הבאה יותר טוב מהשנה, איפה נחסוך יותר או איפה נהנה יותר. וככה בבית, רק מגיעים לדירה, כשיהיה יותר כסף נרחיב גם שם, נשפץ גם שם. הוא סיים לשפץ כל התכנונים, אבל כבר... עד שהוא סיים שפץ את החדר האחרון, כבר המטבח לא במודה, עברו כמה שנים, צריך עוד פעם חדש. והיום בכלל, הכל זה כזה חומרים של כמה שנים. כי הם יודעים שגם ככה אנשים אוהבים.
ועד שהוא סיים את הכל, אז יש דירה יותר גדולה, יש יותר יפה, יש שכונה, היה פרויקט חדש, מה את אומרת, רעייתי? הרגע סיימנו לשפץ, 10 שנים אתה בשיפוט, 10 שנים, ועדיין יש לי חוטים מהקיר, עוד לא סיימת את הנורות, ואתה עכשיו פרויקט חדש. כי צריך להתקדם בחיים, צריך להתקדם, מה, במה חשוב לך להתקדם? שלא יהיה ביתם כבריהם, אמר להם אותו יהודי. בבית שלנו מרגישים מה חשוב. ותאמינו לי, שמחים ומאושרים, וכיף לכולם להיות כאן בבית. כי ילד לא מטריד אותו שהוא ישן במיטת קומתיים, וגם לא בטריפלקס. מטריד אותו אם, לא, אם עצוב בבית. אם אמא אומרת, אין לי כוח אליך, אם אבא עצוב, זה מה שמטריד אותו. מטריד אותו במיוחד, אם אבא ואמא רבים ביניהם, זה מטריד אותו, זה הורס לו את הנפש בפנים. לא מטריד אותו, צפוף, לא. אומר אותו יהודי, שלא יהיה ביתם כבריהם, זה לא מה שעניין אותי. עניין אותי שהבית יהיה כיף ושמח. אבל כן, מדי פעם שמעתי, אתה לא מגזים, 3 חדרים, אולי תמכור בבני ברק, תלך לאפולה באותו מחיר, אתה קונה. אומר, אני אפילו לא ידעתי. אבל בזכות התוכנית הזו, שמעו את זה יהודים והתפעלו. הוא אומר, אני לא יודע, אין לי גישה, אבל יש תגובות שמגיבים על כתבה, ואנשים התכתבו ביניהם. ואחד החליט, הוא עסוק בפרויקטים, לרשום אותנו באיזשהו הגרלה, יש איזשהו גורל, לא מחיר למשתכן, משהו קצת אחר. יותר קרוב לפייס. רשם אותנו באיזושהי הגרלה, והוא בדק שזה יהיה קרוב אלינו. הוא אומר, אנחנו קלים טלפון, זכיתם באיזושהי הגרלה, זה יוצא פחות או יותר להמיר את הדירה שלנו בזו, בלי להוסיף. 400 מטר מאיפה שאנחנו גרים. 400 מטר, אותה טריטוריה. 400 מטר מאיפה שאנחנו גרים, מחכה לנו דירת קבלן 6 חדרים. לא יודע אם זה נקרא מותרות, כי 15 נפשות, בסדר. דירת קבלן שישה, נשיקה מהקדוש ברוך הוא. אנחנו שמנו סדר עדיפויות, שמנו את התורה העיקר. שמנו את התורה העיקר ומלאכתו הרי ותורתו קבע, והקדוש ברוך הוא סידר שגם הדירת הרי כאן בעולם הזה תהפך מ3 ל6 חדרים. זה כבר נשיקה מהקדוש ברוך הוא. אבל גם אם לא היה ה-happy end, גם אם לא היה הסוף הזה שהם זכו בהגרלה של 6 חדרים, תראו איזה מסר הוא עבר להם. תבואו, תראו כמה הילדים שלי, הוא אמר, שמחים יותר מאלה השכנים שלי שגרים בדירה כמו שלי, רק עוד 2 קומות למעלה ורק 2 ילדים וכלב. תראו מי יותר שמח, תראו למי יותר כיף לבוא הביתה. תראו מי מהביתה זורק תלקוט הולך למסך, ומי מהביתה רץ לתת חיבוק לאמא, תודה שהכנתי אורז וסלט. תבואו, תראו איפה יותר כיף שאתם אומרים לי ירידה לפשע. תראו איפה באמת יותר ירידה לפשע. זה לא קשור לצפיפות, זה קשור לחמימות הלב. לא לחום והקור בבית, לחמימות הלב. מה חשוב להורים וכמה ילדים חשובים להורים. אולי כולם שמעתם מאוד מוכר על... היה שר החינוך, זלמן ארן. שמעתם על המעשה הזה? הוא היה שר החינוך. לצערנו לא כל כך בתורה ומצוות, אבל אשתו הדליקה נרות שבת, קצת מסורתי. הוא הרבה. ואשתו בנרות שבת תמיד ידע שמתפללים. מה היא התפללה? הבעלה תמיד אמר שהאיש הכי פיקח שהוא פגש ביקום, סיפור מוכר מאוד, האיש הכי פיקח שהוא פגש ביקום, דוד בן גוריון. הוא אומר, משהו, האיש הזה... דוד בן גוריון. זה האיש הכי פיקח שהוא פגש. והיא תמיד בהדלקת נרות התפללה שהילדים שלה, הצאצאים, ייצאו כמו דוד בן גוריון. הדלקת נרות, היא מתפללת על הילדים. שייצאו הכי פיקח בעולם. עד שבעלה, לא יודע אם ליווה או שמע, כי הם היו לבד בחדר, שדוד בן גוריון בא לבקר את החזון איש, את רבי אברהם ישעיה, קרא לי דרך הצדיק וקדוש לברכה בעיירה בני ברק. והוא יצא משם ואמר, עגלה כבדה, עגלה עמוסה, גם אם אני לא מסכים איתו, הוא בא ואמר, לא זוכר בדיוק את ההתבטאות, הוא אומר, חשבתי, ראיתי בן אדם, ראיתי מלאך, הוא כל כך התפעל ממנו, כל כך הרגיש קטן לידו, שהבנתי. אגב, בן גוריון עצמו היה אומר, רואים נמלה, רואים שיש אלוקים שמנהל את העולם. אמרה אותו אישה, הוא חזר הביתה, בכל כך התפעלות, איך דוד בן גוריון דיבר על אותו חזון איש, בחיים לא ראיתי אותו מתפעל מכזה בן אדם. מעכשיו הבנתי, דוד בן גוריון לא הכי פיקח במדינת ישראל. יש את רבי אברהם ישעיה קרדיט, יותר פיקח ממנו. החלפתי את נוסח התפילה. תפילה של אמא. לא, במקום להתפלל שייצאו כמו דוד בן גוריון, התפללתי שייצאו כמו רבי אברהם ישעיה קרדיט. זכר צדיק וקדוש לברכה. בני בנים הרי הם כבנים. הנכד שלהם, של הזוג הזה, של שר החינוך, זלמן ארן ואשתו המתפללת. הנכד שלהם, לא יכול להיות השם שלו, אני חושב שקראו לנכד, אני כן זוכר, הנכד הזה קראו לו זלמן ארן, השם הסבא. הנכד הזה קראו לו גם זלמן ארן, והוא היה ממקימי ארגון הילד השחר, שמנסה להפיץ ולרומם תורה בקיבוצים, ובין היתר הוא הרים תורה בקיבוץ עין שמר, הקיבוץ שבו היה גר הסבא.
תראו איך תורה מחזרת על אכסניה שלה, ומה עושה תפילה פשוטה של אמא בנרות שבת, שלא יודע מי הכירה את היהודי הזה, אבל היא התפללה שיצאו כמו החזון איש מבני ברק. והנכד שלה בו הגיע בסוף לאותו קיבוץ, תפילות של אמא. מספר הרב זילבר ברגל, בבית שמש, ילדים, הורים, היה להם ילד מאוד מתקשה. ילד מאוד מתקשה, מספר לי איזשהו אמא שמלמד בבית שמש, אומרת שהיה ילד במכינה, אני חושב, כיתה אחת, תרום כיתה א', שמאוד מאוד בכה. שאלת אותו, הרבה, מה אתה כל כך בוכה? הילדים מעליבים אותי, מעליבים. למה מעליבים אותך כל כך? הם אומרים שאבא שלי בן 3. שואל אותו, הרבה, ובן כמה הוא באמת? הרבה, הוא לא בן 3, הוא בן 5. סיפר הרב זילבר ברגע, ילד מתמודד בבית שמש. שההורים לקחו לו מלמד מיוחד, מלמד שכבר עבר את הגיל, שכבר נותן להם עליהם מקומות, אבל הם ביקשו רק אותו. ושילמו לו כפול 2 ו-3 לשעה מהרגיל, ואבא כל הזמן בקשר איתו שילמד עם הילד, למה ציונים כל כך נמוכים? והוא לומד איתו ומנסים פתרונות ופתרונות, ואבא והמלמד עוברים משיטה אחת לשיטה שנייה, והאמא החליטה קצת להתערב. והאמא שואלת את המלמד, נראה אם היה לו טלפון, את המלמד הפרטי, והוא אומר לה, אני לא יודע מי זה לפני כן. בעלה לא רוצה לצייר אותה. בעלה לא רוצה לצייר אותה, צדיק. הוא אומר לה, אני לא יודע אם זה רק לימוד. היום לכל דבר נותנים רוב הכיתה כדורים, עניינים, זה לא רק לימוד. קשה לו מאוד חברתית. קשה לו מאוד לשבת, להקשיב לרבי. אז הציונים בכל המקצועות, זה לא, אני לומד איתו גמרא. הציונים נמוכים, וקשה לו, והוא בוכה, קשה לומר לו, לא רוצה ללכת ללימודים. הוא ילד טוב, אז הוא מקשיב והולך, הוא לא עושה לך פרצופים. הוא לא ידעתי את כל זה, בכתה. הילד שלי כל כך מתמודד. היא בכתה, בכתה על ההתמודדות שלו. והמלמד אומר, ניסינו הכל, ניסינו הכל, והיא אומרת, בליבה יש משהו שהם לא ניסו. באמצע הלילה, היא מיירת הילד שלה, לא התאפקה, היא בכתה עליו. הוא רואה שאימא בוכה, והוא מבין שהתגלה לה הכל, כבר לא היה כל כך קטן, לפני בר מצווה, אני חושב. והיא אומרת לו, יש דבר אחד שהם לא ניסו, הוא אומר, ניסו הכל. יש דבר אחד שאבא והמלמד שלך לא ניסו. זאת אומרת, יום חמישי. מחר 10 דקות לפני זמן כניסת שבת, אתה בא אליי. תהיה מוכן לבוש לשבת. הוא הגיע אליה, והיא הדליקה נרות. והיא אומרת, הדלקת נרות, תשמע לי שאתה מדי, אני מתפללת ובוכה על כולם, עכשיו אני במוחה במיוחד עליך. והיא התפללה עליו. מה היא התפללה? היא... תמיד הייתה מתפללת שיהיה מוצלח בגמרא, שיקבל ציונים גבוהים, עכשיו היא עוד לפני כן. גם זה, כמובן. ושיהיה לו טוב ליאנקי שלי, שיהיה לו נחמד, שיהיה לו כיף, שהוא יחייך כל היום, שהוא ירגיש שחברים אוהבים אותו, שיהיה לו כיף בכיתה, שהוא ייהנה מלימוד הגמרא, שהוא ייהנה בהפסקות, שהכל יהיה לו טוב מסביב, כל המעטפת, היא בכתה בדמעות שליש ועניין אותה שיהיה לו טוב. והוא פרץ לבכי. והוא מפלל על הריבונו של עולם, ומניע קטן מתפלל. קשה לי לראות את אמא ככה מצטערת. תשמח את אמא שלי, תשמח, שיהיה לה כיף, שיהיה לה טוב, שהיא תשמח, שהיא תראה אותי פורח והיא תהיה שמחה. לא יודע איך שהיא תראה, שתהיה שמחה, והיא מתפללת עליו, והוא עליה. בשבוע הבא כנ"ל, שבועיים, 2 ימי שישי כאלה. והמלמד והאבא אומרים, מהפך, מקצה אל הקצה. מקצה אל הקצה. תפילה של אמא על בן ובן על אמא בהדלקת נרות. זה אותו סיפור עם זל מנרן, אותו רעיון. התפילה של אמא זה דבר שהם עוד לא ניסו. תפילה חרישית ואמיתית. אין יותר שלם מלב שמור, אומר רבנו נחמן. תפילה של אמא על ילד שלה בהדלקת נרות. תראו מה פועל ומה משנה ומה מזיז לנו למעלה. בואו נדבר טיפה אקטואליה. מי מחזיק את מי? אומרת הגמרא בסנהדרין דף צדיק עמוד א'. אנחנו לקראת חג מתן תורה. וכתוב על אלוהות השם כל גויים שבחור כל האומים, אומרים את זה בהלל, כי גבר עלינו חסדו. מה זה גבר עלינו חסדו? כשירדה התורה לעם ישראל, השפע כל כך גלש, כמו בהבדלה שעמית צנבים גולש ויש שפע לכל השבוע, כל כך גלש עמית צנבים שגם הגויים קיבלו חוכמה. עד אז גוי לא יכל, פרעה לא יכל להבין את לשון הקודש. היום יש גויים שמדברים עברית. וכהנה וכהנה דוגמאות. ירדה קדושה וחוכמה יתרה שגלשה לכל העולם. ועכשיו במתן תורה נשאלת השאלה. יש הרבה אויבים מבית שקמים עלינו לחלותינו. הם לא רוצים לחלות חלילה את הגוף שלנו אלא את הנפש. הם באים ואומרים, למה שאנחנו נחזיק אתכם? למה שאנחנו נחזיק אתכם?
למה שאנחנו נחזיק את 9,000 בחורים בישיבת מיר ואת 4,000 מפונוביץ' ואת 1,500 בחברון וכן הלאה? למה שאנחנו נחזיק אתכם? תתרמו גם אתכם את תרומתכם למדינה, לציבוריות. למה שנחזיק אתכם? ואני חושב שהשאלה אמורה להיות הפוכה, שאנחנו נשאל אותם, למה שאנחנו נחזיק אתכם? אולי מי שלא תומך, מי שלא עושה הוראת קבע, להחזיק לפחות אבריך אחד בחור שיבה אחד. אולי נחליט שלא עושים אותו יש לך וזבולון, לא מחזיקים אותו. אומרת הגמרא, סנהדרין צדיק עמוד א', אנחנו כן רוצים לשמור עליהם, כי תינוקות שנשבו. פרק י' א', פרק חלק. המשנה הראשונה שפותחת את פרק חלק בסנהדרין. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. שנאמר ועמך כולם צדיקים וכולי, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. חוץ מי? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, המשנה מתחילה להביא דוגמאות. האומר אין תחיית המתים מן התורה, ואין תורה מן השמיים, ואפיקורוס וכולי, מלכים. מה זה אפיקורוס? אומרת הגמרא, אנחנו 9 דפים קדימה, דף צדיק ט' עמוד א', תנו רבנן. כי דבר השם בזה מלשון ביזיון, מי זה נקרא מבזה את דבר השם? ומצוותו הפר, והפר את המצוות, יקרת תיקרת וכולי, מגיע לו, אומרת הגמרא, מה זה יקרת תיקרת? יקרת לעולם הזה, תיקרת לעולם הבא, לא יהיה לו לעולם הזה ולא לעולם הבא. מי זה? מי זה הבן אדם הזה שעליו נאמר כי דבר השם בזה, שהוא מבזה את הקדוש ברוך הוא מצוותו הפר? זה האומר אין תורה מן השמיים. לשנה ראשונה בגמרא, כופר במעמד הר סיני. כופר. במעמד הר סיני. מורי סבי היה איזשהו רעיון, רואים את זה בהרבה מקומות, מראים את זה נדמה לי בערכים, בנפש יהודי, היה לו ויכוח עם יהודי מוכר שממש כפר, שאמר אל אלוקים. הוויכוח היה סביב איפה אלוקים היה בשואה, הוא שאל אותו, אתה מאמין בתנ"ך? הוא אמר לו, כן, בתנ"ך יש, אפשר להתכחש לכזה יצירה מופלט, אתה אומר שאין אלוקים? מי כתב אותו? אומר לו, יהודי חכם בשם משה, עשה ממנו צחוק. אני השם אלוקיכם, אני השם שרוציתי אתכם, אנוכי השם ולא יהיה לך. אתה לא יכול להאמין בזה ולא בזה. בן אדם שאומר חלילה, אין תורה מן השמיים. דבר אחר, כי דבר השם בזה זה אפיקורוס. שוב, מה זה אפיקורוס? אפיקוירס, מה זה אפיקורוס? דבר אחר, כי דבר השם בזה זה המגלה פנים בתורה, כמו אז פנים, הוא נגד התורה. שמשמור, היו בהיסטוריה שהתווכחו, הוכיחו, שגמרה מסוימת לא תיתכן, התווכחו על איזשהו פסוק. זה המגלה פנים בתורה. כי דבר השם בזה זה המגלה פנים בתורה, ואת מצוותו אפר זה המפר ברית בשר, לא עושה ברית מילה. יקרת, תיקרת, תיקרת בעולם הזה, תיקרת לעולם הבא. עכשיו יש לנו 3 דעות, או האומר אין תורה מן השמיים, או אפיקורוס, או המגלה פנים בתורה וכו'. צדיק ט' עמוד ב', חוד שאין מחלוקת. והיא כדמת נילה הסייפה, מגלה פנים בתורה, רב וחבי חנינה אמרי תרוויו, זה המבזה תלמיד חכם. מה זה מגלה פנים בתורה? מבזה תלמיד חכם. הגיוני, בן אדם כל היום יושב ולומד תורה, אתה לא, אולי אתה מקנה בו, אבל לבזות אותו? רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי אמרי, זה המבזה חברו בפני תלמיד חכם. יש לריב עם אח שלך, ויש, אבל גם אם רבים רבים רבים, ברגע שאבא נכנס לחדר מפסיקים. אם אתה נותן לו סתירה מול אבא, אתה שם פס על אבא. כי כל ילד יודע שאבא לא מרשה לבנו בן ה8 לתת סתירה לאחיו בן ה6. אם אתה נותן לו סתירת לחי מול אבא, אתה שם פס על אבא. אבא לא מפחד ממך, אני יודע שאתה לא רוצה ושם עליך פס. גם לפעמים שואלים ילד, אבל זה לא פייר, אנחנו רבנו והוא נכון שאני נתתי לו סתירה, או לפני כן נתן לי בעיטה, ואני לפני כן נתתי לו בוקס, הוא נתן לי 5 בוקסים. אדוני, הכל היה בהפסקה. הרבה בכיתה, אתה רואה את הרבה, ואתה המשכת לתת לו סתירה, אתה התחטפת לרבה. אז המבזה את חברו בפני תלמיד חכם, הרי רצון התלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. מול התלמיד חכם לבזות את חברך, אז אתה שם פס על התלמיד חכם. אז זה מגלה פנים בתורה. אז יש לנו מה זה מגלה פנים בתורה, רב הרבה חנינה זה המבזה תלמיד חכם, רבי יוחנן ורושע בן לוי אומרים, זה המבזה חברו בפני תלמיד חכם. שואלת הגמרא, מי ישלם אלמן דאמר המבזה תלמיד חכם עצמו? זה נקרא מגלה פנים בתורה, מגלה פנים בתורה, אז מבזה. חברו בפני תלמיד חכם, הגמרא מבינה שזה דרגות התנו רבנן. יש מגלה, יש אומר אין תורה מן השמיים, יש אפיקורוס, יש מגלה פנים בתורה. אז מבינים כאן שמגלה פנים בתורה זה יותר מאפיקורוס. אז מי שאומר שהמבזה תלמיד חכם עצמו, רב ורבי חנינה שאומרים שהמבזה תלמיד חכם עצמו זה מגלה פנים בתורה, אז מבזה חברו בפני תלמיד חכם זה אפיקורס. אז הנה יש לנו מה זה אפיקורס, שמבזה חברו בפני תלמיד חכם.
אלא למען דאמר, מבזה חברו בפני תלמיד חכם, מגלה פנים בתורה, ומי שמבזה חברו בפני תלמיד חכם, זה מגלה פנים בתורה, אפיקורוס כגון מן. אז מה זה אפיקורס? חזרנו לשאלה לפי השיטה הזו, מה זה אפיקורס? וכאן הקטע אליו רציתי לומר, וזה רלוונטי מאוד לזמננו. אמר רב יוסף, כגון הני דאמרי, לא רוצה חייל ללמד קטגוריה, רק סנגוריה על עם ישראל, תינוקות שנשבו, אבל אנחנו צריכים לדעת. אמר רב יוסף, מה זה אפיקורוס? למי אומרים אפיקורס? לא על כל אחד שמתווכח על משהו. כגון הני דאמרי, כגון אותם שאומרים, מה יהנו לן רבנן? מה מועילים לנו בחורי הישיבות בקריית ספר והאברכים בירושלים והלומדים בבני ברק ובבית שמש ובביתר ובאלעד ובאפולה וברכסים ובאופקים? מה הם עוזרים לנו? משלמי המיסים מתל אביב והרצליה. כגון הני דאמרי, אותם שאומרים, מה יהנו לן רבנן? מה מועילים לנו החכמים? לדידהו קרו, לעצמם הם קוראים את התורה שבכתב, זה לא מועילים משהו, הם קוראים את זה לעצמם. לדידי אותנו, לעצמם הם לומדים את התורה שבעל פה, כיף להם בכולל, קוץ קפה, לימוד, קוץ קפה, לימוד, כיף להם, מה זה עוזר לי? אנחנו כאן במדינה, שוויון בנטל, שיתנו גם 3 שנים, שישלמו גם מיסים, ולא ייתכן שהם לא עובדים ואנחנו עובדים. בזמן שאתה עובד 7 שעות, הוא לומד 10 שעות, מה זה מוזר לי שהוא לומד? מה זה נותן לי? כשאני עובד, אני מעביר 30,000 שקל בחודש, 15 הולך לקופת המדינה, אז אני תורם 15,000 שקל לקופת המדינה, וזה מחזיק אותו. כי הוא בזמן הזה לומד, הוא גם אין לו מיסים כי הוא לא מביא תלוש מזכורת, וגם עם אשתו והוא ביחד מביאים עם 16 ילדים שלהם, לא מגיעים להם כל שנה, כבר 30 שנה פטורים ממס, ואני מחזיק אותו. לא, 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 אתה לא מחזיק אותו, הוא מחזיק אותך, הוא מחזיק את העולם, הוא לומד. אותם שאומרים, מה מועיל לנו הלומד הזה? אני מועיל לו, אני נותן כסף למדינה. מה הוא מועיל לנו? אני מועיל לו, אני שולח את הבן שלי ללחם בחזית. מה מועיל לנו אותו אחד שלומד בתורה? הוא לומד לעצמו, הוא קורא לעצמו, הוא לומד לעצמו. מקסימום הוא מביא שפע וברכה לבית שלו. מה זה עוזר לי? אותם אנשים שאומרים, מה מועיל לנו עולם הישיבות? למה שאנחנו נממן את עולם הישיבות? אותם אנשים הם אפיקורס. אומר רש"י, והם אינן יודעים שהעולם מתקיים עליהם. אותם אלו שמתווכחים עם הנתון הזה, שהעולם מתקיים על לומדי התורה, ובזכות לומדי התורה, והבסיס של העולם זה לומדי התורה, אותם אנשים הם אפיקורס. רב חזקאל לוינשטיין, דצ"ל היה יו"ר ועד הישיבות, נדמה לי, הגיע אליו אחד מהשרים. שאל אותו, מה אתה תעשה אם יהיה חוק גיוס חובה? חובה. או לא מתקצבים אתכם, לא נותנים לכם ללמוד, מה תעשה? תברח לאמריקה, כמו שאומרים. הוא אומר לו, מותק, מה אני אעשה זו שאלה? אבל אני, יש לי, לפני השאלה מה אני אעשה, יש לי עצה לך מה אתה תעשה. הוא אומר לו, אתה, כיהודי שלפי שאתה מעיד על עצמך, לא קובע איתים לתורה, אני ממליץ לך, ברגע שהמדינה תפסיק להחזיק את לומדי התורה, או ברגע שלא יהיו כאן לומדי תורה, תברח לארצות הברית. כי דרך הטבע, ארגוני טרור מכאן ומשם ומדינות, דרך הטבע, הצבא שלכם, כמו שראינו, לא משהו שלנו. שלנו, אנשים חשבו, הצבא, עכשיו כולם דנים, הוא לא מספיק בסדר, הוא לא מספיק פעל. מה זה לא מספיק פעל? זה הכוחות שיש לו. הקדוש ברוך הוא מנהל אותו 7 שעות עד שבכלל הגיע להתערב באירוע. לא כל יכול. לא כל יכול הצבא. 2 ארגוני טרור, מצפון ומדרום, משבשים את כל המערכת. הוא לא כל יכול. אחת השאלות שאין עליהן תשובות זה איפה היה הצבא. באותו התשובה היא שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הצבא הוא לא כל יכול. הוא אומר לו, אני ממליץ לך. אם לא יהיה לכם את מי שמגן עליכם, אם לא יהיה לכם מימון, אם עולם התורה לא יממן אתכם בקדושת התורה, תברח מכאן. כי דרך הטבע אתם לא אמורים לשרוד. דרך הטבע יש לכם כל כך הרבה אויבים שגרים בתוך הקישקט שלכם. ודרך הטבע, אם הם מחליטים באותו רגע כולם לקום עליכם, השם ישמור ויציל, לא יישאר מאויבים של ישראל שריד ופליט. דרך הטבע אתם לא אמורים להתקיים כאן. והסיבה היחידה שאתם קיימים כי יש לכם יסודות. והיסודות שלכם, התשתית שלכם, הבסיס שלכם, ישיבת מיר מממנת אתכם, אתם לא מממנים אותה. ישיבת פונוביץ' וחברון מממנים אתכם. השיעורי תורה בחסדי עובדיה מממנים את המשרדי הייטק כאן באזור התעשייה. מי מממן את מי? מי מחזיק את מי? ואותם אלו שאומרים, מה מועיל לנו אלו שיושבים ולומדים? הם קוראים תורה שבכתב לעצמם, לומדים תורה שבעל פה לעצמם, מה הם מועילים לנו? זה אפיקורוס, אומרת הגמרא, אמר רב יוסף. רב יוסף הגדול, עליו אומרים בשמועות, אליו היום הקמה יוסף איקה בשוקה. אפיקורוס כגון מן, אמר רב יוסף כגון אני דאמרי,
מה יענו לן רבנן, כגון אותם שאומרים, מה מועיל לנו בחורי הישיבות ואברכי הכולל? לדידיהו קרו, הם לומדים תורה שבכתב לעצמם. לדידיהו תנו, הם לומדים תורה שבעל פה לעצמם. לעצמם הם קוראים, לעצמם הם לומדים, אומר רש"י, והם אינן יודעים שעולם מתקיים עליהם. אמר לאביי, הגמרא בסנהדרין, דף צדיק ט עמוד ב. צדיק ט עמוד ב. אמר לאביי, אביי בא ומאיר על רבי יוסף. הוא אומר לו, לא כך מסכים איתך, זה לא אפיקורוס, זה דרגה מעל. אי מגלה פנים בתורה נמי הוא. הוא לא רק אפיקורוס, זה מלשון הפקרות, הפקר. להיות עם חופשי בארצנו, הפקר, הפקרות. בן אדם לא רוצה עול. הכיפה מסמלת לנו, מזכירה, יש מישהו מעליך, יש עול. אפיקורוס זה הפקרות. אומר לו, אביי, זה לא רק אפיקורוס, זה יותר מזה. הוא גם מגלה פנים בתורה, מלשון אז פנים, הוא נגד התורה. היי, מגלה פנים בתורה, נמי הוא. אותו אחד שאומר, מה מועיל לנו, החכמים שיושבים ולומדים, הוא לא רק אפיקורוס, הוא גם מגלה פנים בתורה. למה? דכתיב, בירמיה למד ג' קפי, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אם לא הברית שלי, אם התורה שעליה נאמר ביהושע, והגית בו יומם ולילה, אם לא הברית שלי, שאני רוצה שיהיה לימוד תורה יום ולילה, אם רגע אחד ייפסק לא יתקיים העולם. עשו עכשיו למען החיילים שהולכים ונלחמים בשבילנו לשמור עליהם, וקבעו שיהיה לימוד תורה כאן ובחוץ לארץ ותהילים 24 שעות, שלא יהיה רגע אחד, אני רואה גם בבני ברק ראיתי הרבה שלטים, ילדים אומרים תהילים למען החיילים, נפלא ביותר, כי צריך להחזיק אותם. ויש כבר הרבה חיילים שמתראיינים ואומרים תודה רבה, תמשיכו, תחזיקו אותנו. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא הברית שלי, אם התורה שילמדו אותה יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ. לפני שחוקקתי חוק שהפרדתי בין הים ליבשה, ויש את השמיים למעלה, ואת הארץ מתחת, ובאמצע יש בניינים, יש תעשייה, ויש חיים. אם לא התורה הקדושה, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו, אני מבטל את כל החוקיות, את כל חוקי הטבע שמקיימים את העולם, הכל ייפול. הכל ייפול. אם לא עולם התורה, אם יהיה רגע שיהודי לא ילמד, אני מבטל את כל החוקות שמיים וארץ, את כל חוקי הטבע שבין השמיים לארץ, מחזיר את הכל לתוהו ובוהו. אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, אומר הנפש החיים, לכותבים מאמרים י' ב', אם חס וחלילה יתבטלו ישראל כולם יתלמוד תורה, אפילו רגע אחד, יחרב העולם. לא תהיה את החוקיות של השמיים וארץ. התורה נקראת ברית, ובה נאמר והגית בו יומם ולילה. אז אומר אביי לרב יוסף, זה יפה מאוד שאתה קורא לו אפיקורוס לאותו בן אדם, הוא מופקר, ואין לו חלק לעולם הבא. אבל הוא גם, היי מגלה פנים בתורה, נמי הוא. הוא גם מגלה פנים בתורה, כי הוא נגד התורה, כי כתוב מפורש בתורה, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, הוא כופר. הוא כופר בפסוק הזה בתורה שמלמד אותנו. שאם לא התורה, אין חוקיות לשמיים בארץ. כי העולם נברא בשביל התורה הקדושה, בשביל עומדי התורה, בשביל מקיימי התורה, בשביל העוסקים בתורה, ואין לעולם עניין, אין לו יעד, אין לו תכלית, אם לא לומדי התורה, אם לא התורה הקדושה, אז אם יהיה רגע אחד בלי תורה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז מי מחזיק את מי? אז מי מחזיק את מי? אז מי צריך להגיד תודה למי בסוף החודש? יש הכרת הטוב. לשכר וזבולון, כל חודש שיש את העברה בנקאית, צריך להגיד תודה לזבולון. אבל לזבולון צריך לומר תודה לישכר. שאתה לומד תורה, שאתה משקיע, שאתה עמל, ושבזכותך העולם עומד, שבזכותך העולם קיים, ומי רוצה השם לעתיד לבוא, לא יעמדו ראשי הקודלים בתור אצל הנדיבים, זה יהיה הפוך, הנדיבים יעמדו בתור אצל ראשי הקודלים, יבוא מספר 8 הנדיב, אני יכול בבקשה לתרום מיליון שקל. מסתער, אצלי כבר יש מספיק, לך לשכן, אולי יודע לו. כי מי מחזיק את מי? ואותם אלו שאומרים, מה הועילו לנו בחורי הישיבות ואברכי הכולל, מה הועילו לנו היושבים כאן ולומדים בכנס חסדי עובדיה, רב יוסף אומר, זה אפיקורס שאין לו חלק לעולם הבא. אומר לו, אביי, זה יותר מזה, זה מגלה פנים בתורה שאין לו חלק לעולם הבא. אבל בכל אופן, בין רב יוסף, בין אביי, זה אנשים שאין להם חלק לעולם הבא. אלו שרק אומרים, אפילו אם הם יקיימו מצוות, אפילו אם הם יודעתיים, מספיק שהם יגידו, ויחשבו, ויגידו, מה מועיל לנו אלה שיושבים ולומדים? למה שנחזיק אותם? למה שנממן אותם? אתה חושב שאתה מממן אותם? אלו שרק אומרים את זה, אין להם חלק את העולם הבא, מפחיד מאוד. אפיקורס, והמין שמדובר עליהם כרגע פה, זה אנשים שהיו בהתחלה קודם, ואחר כך כפרו, או שזה מההתחלה אין להם מושג אליהם כלום? אתה נכנס לשאלה של תינוקות שנשבו. שהחזון נשבע ואמר,
לרחם עליהם, הם תינוקות שנשבו. היום האנשים, אתה יכול לדבר למה מה שאתה אומר, אני אעבוד, אתה במילים אחרות, וזה יפה מאוד מה שאתה עושה, אתה מלמד סנגוריה על עם ישראל, ואתה אומר שיכול להיות שיש להם חלק לעולם הבא, כי הם עושים את זה כתינוק שנשבע ולא כלהטריס. יפה מאוד, נכנסים פה לסוגיות גדולות. אבל על כל פנים אנחנו, קודם כל הקדוש ברוך הוא נותן הזדמנות לכל יהודי, על כל פנים אנחנו צריכים לדעת את ההשקפה הנכונה והאמיתית מי מחזיק את מי. האם באמת להם יהיה חלק או לא? מה זה עסק שלי שיבואו למען הנראה? יכול להיות כמו שאתה אומר, סנגוריה מאוד גדולה שאמר עליהם החזון איש, הם תינוקות שנשבו. הם גדלו איפה שגדלו, ראו מה שראו. אני פחות מאבא שלי, הוא לומד יותר ממני. אני מגלה לכם... אם הם היו מאמינים ויודעים ובטוחים שהתורה שלנו היא מגינה ושה-13 נערים בבאר שבע שהתחילו לשמור שבת ושהתורה שלנו, לומדי התורה בשבת קודש, הם שהחזירו את ארבעת החטופים, הם לא היו באים ואומרים תהיו כמוהם, תתרימו, אנחנו תורמים ים. לא אמרתי מי בסדר מי לא, אבל הטענה שלהם הגיעה מבסיס שלא לימדו אותם. הרב שח לא הסכים לאכול בין 8-9 בארוחת בוקר בישיבה. הוא רק ב-9 כוס קפה, ולפעמים הוא לא הספיק מהר לשיעור. שאלו אותו למה? הוא אומר, יש כרגע מיליון יהודים שהולכים ללמוד. ומלמדים אותם. מה מלמדים אותם? ילדים יהודים. לא קריאת שמע. לא תחיית המתים מן התורה. כלום, אפס. לא מלמדים אותם להגיד מודה אני. אנשים שלא יודעים שמה ישראל. אנשים ששואלים אותם. אריק שרון המנוח ביקש מסבא שלי להוציא ספר הנחת יסוד על יסודות ביהדות. הוא אמר לו, אני כמן אדם לא דתי, הוא אמר, מפריע לי. מפריע לי, שאלתי ילדים בתיכון. שאלתי ילדים בתיכון, מה עושים בחג הפסח, אוכלים מאכלי חלב. שאלתי ילדים בתיכון, מה זה מעריב, אמרו לי שם של עיתון. כלום! אמר הרב שח, אני לא יכול לאכול, לשתות את הקפה כשהם בדרך לשם, רק להגיד תהילים שלא ידע, שלא יעבדו שם את דעתם, שלא יצאו אפיקורסים. אז הטענה שלך, לא רוצה להיכנס לזה, כמה נשירות יש פה וכמה פה, והאם אפשר לשלב או לא, אפשר להתווכח לזה מפה ועד לילה, ולא אני אעניש הנכון. אבל הבסיס של כל האנשים הללו, אימה יהנו רבנן. אם היה ברור להם כמה התורה מגנה אמץ להם, היו פותחים להם את ארובות השמיים, כמו במתן תורה, שנפתחו שבעה רקיעים, והם היו רואים את הקולות, רואים את הלפידים, היו רואים מה עושה התורה שמגעת עד כסי הכבוד, כמה היא מגנה ומצ לה, לא היה מפריע להם יהודי שיושב לומד 12 שעות ביממה, 70 שנה ולא תורם שקל למדינה, ולא שירת רגע ולא יחזיק רוב, ולא היה מפריע להם, היו אומרים לו תודה רבה, ירבו כמותך בישראל. אחר אתה נכנס לשאלה מה עם אלה שלא לומדים, האם לפחד שהם יעבדו שם את דתם או לא, שאיך אומרים, דיאלוג על דת של מדינה על צבא, לא לכאן הגענו. אבל הבסיס של הטענות, הבסיס, והרבה מהם אומרים לא רק את אלו שלא לומדים, הרבה מהם רוצים גם את הלומדים, אמר לי איזשהו יהודי. אמר לי יהודי, לא, אני לא רוצה את אלה, הוא קרא להצ'רצ'חים שלכם. לא, אנחנו רוצים את הטובים שלכם, את המוחות החריפים, את אלה שיודעים לפני הסוגיה, שהם יתרימו למדע ולתעשייה. אם אותו יהודי היה יודע, כשהבחור הזה מייגע את כוחו ומזגן על 16 בכל בית המדרש, והוא מזיע כי הוא לא עוזר המזגנים, כי הוא מתאמץ להבין את התוספות, למה הוא לא אמר כמו הרשב"ו. אם הוא היה יודע כמה כשהוא מתייגע את כוחו בזה, זה מה שמציל ומגן. וגורם שהשליח שלו שיושב שם התעשייה האווירית יודע להמציא כיפת ברזל, אם הוא היה יודע ורואה כמה זה תורם, אולי אומר את זה. עליהם אני מדבר, על מאיפה זה מגיע. אתה חייב שואל על ציבורים כאלה וכאלה, זה כבר יש אנשים גדולים מאיתנו, איך לנווט ואת מי לשלוח ואת מי לא. אבל אני מדבר על הבסיס. הבסיס הוא שאותם אנשים שמפריע להם שיושמים ולומדים, אלה שמתווכחים על הלא לומדים אם ילכו או לא, הרב שח אמר שמי שלא לומד כן ילך הצבא. אחרים אמרו שבדור שלנו הם אמורים לאבד את דתם כמו שקורה בציונות הדתית. זה כבר ויכוח טכני איך לפעול ואיך לדאוג שלא תרד היהדות, כי היהדות אצלנו קודמת להכל. אבל, ואין לנו עניין להיות בארץ ישראל, אנחנו לא שומרים את תורת ישראל. ואם בגלל שהם הלכו לצבא הם יאבדו את תורתם, אז מה עשינו? אבל זה כבר ויכוח האם לשלוח או לא, ויכול להיות שהרבה מודים שאם תצליח לסדר מעטפת טובה אז כן. אבל אני מדבר עכשיו על אלה שרוצים לקחת את הלומדים.
אלה שבאים ואומרים, אדם שלומד 10 שעות, תסגור את הגמרא ל-5 שעות, לך לצבא, הולך למשק, ועם הראש שלך תביא משכורת גבוהה, ו-50% ידך למס הכנסה. עליהם אנשים שבמילים אחרות אומרים, מה יענו לן רבנן לדידי הוקרו, לדידי הושנו, והם אפיקורסים שאין להם חלק לעולם הבא. וכמו שאמר דידינו, יכול להיות שיהיה להם כי הם תינוקות שנשבו. אבל ההשקפה אנחנו צריכים לדעת. מי מחזיק את מי, לא להתנצל ולא להגיד גם אני תורם, כי כשאני קונה קניות לפסח וכזה הרבה כסף, המעם שלי מחזיק אותך. חבר'ה, יכול להיות שזה נכון וצריך לבדוק את זה מספרים, אבל מה יענו לן רבנן, מי מחזיק את מי? אמר רב נחמן בר יצחק, מאורך אינה משמע מינה. הוא בא ומחזק את הבאי ואומר, יש לי עוד מקום שמשם אני רואה מי מחזיק את מי. שנאמר בראשית י"ח כ"ו, כשאברהם אבינו מתפלל לקדוש ברוך הוא, ויאמר השם, אם אמצא בסדום 50 צדיקים, אחר כך יורדים ל-45, 40, 30, 20, 10, בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אנשים, השם ישמו, מחדלים שבת בחוצות, עוברים על ג' עבירות חמורות. איך ייתכן שאתם עדיין קיימים, שאתם עדיין נושמים כאן? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אמצא בני ברק אחת בתוך כל גוש דן, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אז מי מחזיק את מי? הנה רב נחמן בר יצחק מביא עוד סייעתא. אביי אמר, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים לא שמתי, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אומר לו רב נחמן בר יצחק, ויאמר השם, אם ימצא בסדום 50 צדיקים בתוך העיר, ונסעתי לכל המקום, ונסעתי לכל המקום בעבורם. אז מי מחזיק את מי? כנראה נגזר עליכם כליה איך שאתם מתנהגים, אתם מתנהגים כמו סדום. למה לא נגזר עליכם כליה? איך הם אומרים? הם אומרים לאנשי העורף, היושב בתל אביב ושותה קפה על הים, תודה לחלוץ בעזה שנלחם עבורך. נכון, נכון, תודה לא, אבל תודה לא בית. א', לפני כן, תודה לשכן שלך מבני ברק שיושב בבית המדרש ולא כמוך שותה קפה על הים. תודה לו, כי אם לא היו 50 צדיקים, אם לא הייתה בני ברק אחת בתוך כל גוש דן, אז כל סדום הייתה נהפכת. בגלל שלא היו שם, אפילו 10 היה מספיק. כל עיר שאין בה 10 בטלנים, סופה להיחרב. אז מי מחזיק את מי? מי צריך להודות למי?